מה את רוצה בעצם? עוד פעם מההתחלה, מה היא אמרה בסך הכל? היא אמרה, פרצו לה לבית, ניסו לאנוס אותה, לשדוד אותה, לרצוח אותה. מזלה, הטוב והרע לא הצליחו. יכול להיות שאם הם מצליחים, היית רואה שלא קרה כלום, ואז כבר לא היית מפחדת. אולי בגלל שלא הצליחו, אתה יודע מה אמרתי עכשיו? אתה יודעת מה אמרתי? יכול להיות שאם הוא היה מצליח, עד הסוף, היית רואה, אולי זה נותן לך פרספקטיבה אחרת. היית אומרת, אין, לא קרה כלום, אז למה אני בכלל צריכה לפחד מזה? סתם. בקיצור, באתי להגיד שיש גם היבט אפילו אומר, חבל שזה לא קרה. אבל בכל מקרה, זה לא קרה, וכרגע את חוששת שזה יקרה ויש לך חרדות מזה, נכון? יפה, אז מה השאלה? אתה שואלת מה לעשות עם זה? מה לעשות עם זה כללי מדי? מה לעשות עם זה ביחס למה? מה את רוצה לעשות עם זה? אני רוצה שאני לא אתפחד מזה, שאני לא אראה חרדה מכל דבר. מכל דבר? את רוצה לא להיות חרדה מכל דבר? לא, לא, אני לא רוצה, זו שאלה הזאת, זה לא נכון לשאול את השאלה הזאת. אני לא רוצה קודם כל להגיע אליי הביתה מהסתם שאני עולה במדרגות, להגיש את התחושה הזאת. את לא רוצה להגיע למצב שכשאת עולה במדרגות בחושך בלילה שאת מאוימת, נכון? כי את אומרת, אולי הוא מחכה לך ליד הדלת. אולי כשאתה עולה במדרגות הוא פתאום יבוא מאחורה, נכון? את לא רוצה לפחד מזה. בוא נבדוק אם זה אפשרי או לא. אולי זה אפשרי, אולי זה לא אפשרי. את חושבת שאפשרי לא לפחד מזה? אבל תגידי, בגלל זה אני שואלת, נכון? בוא נבדוק, למה את מפחדת? מה זה פחד? יש משהו שאני לא רוצה, ואני חושבת שהוא יקרה. לא שהוא יקרה, שאולי הוא יקרה. אני בטוחה שאני לא רוצה, ואני חושבת שאולי זה יקרה. שווה, אני מפחדת שזה יקרה. אוקיי? עכשיו, האם את היית רוצה לפגוש אותו בחדר המדרגות שוב פעם? אוקיי, האם את חושבת שאולי זה יקרה? את חייבת לפחד. זה המצב. מה זה אני חייבת? ברור שאני חייבת לפחד, אבל השאלה... או שתעשי פעולות שתשכנית עצמך לא אכפת לי שזה יקרה, או פחות אכפת לי שזה יקרה, או שתעשי פעולות להגדיל את הסיכוי לכך ש... לא יהיה סיכוי לכך שזה יקרה, או שאם זה יקרה, תדעי להתמודד עם זה. עכשיו, אם את תשאירי את אותו... עכשיו, אם עדיין יהיה אותו סיכוי שזה יקרה, פלוס את עדיין לא רוצה את זה באותו מידה, במילה, את חייב שיהיה פחד, אין לזה פתרון. ואם אני אומרת שלא אכפת לי שזה יקרה, למה אתה מתכוון? מה זה לא אכפת לי? רגע, קודם כל תביני איך זה עובד. גם קודם היה לך את הפחד, אלא מה? גם קודם לא רצית שזה יקרה. אלא מה? שקודם את פחות חשבת שזה יכול לקרות, מאחר שזה עדיין לא קרה, וראית את זה רק בטלוויזיה ולא במציאות. מאחר שעכשיו ראית את זה במציאות, אמרת, אולי בסטטיסטיקה, האחד למיליון זה בדיוק אני. נכון? אולי אלוהים בדיוק שמה את המטרה עכשיו, אני הבאה בתור, אוקיי? ועכשיו את מתחילה לפחד. למה את מפחדת? כי את לא רוצה שזה יקרה, פלוס מבינה שאולי זה יקרה. לא רוצה, פלוס מבינה שאולי זה יקרה, שם מפחדת שזה יקרה. קודם לא רוצית שזה יקרה, אבל לא חשבת שאולי זה יקרה. או הרבה פחות חשבת שאולי זה יקרה. עכשיו את גם לא רוצה שיקרה, ואת גם מבינה שאולי זה יקרה, שווה אני מפחדת שזה יקרה. כדי להחליש את הפחד, יש אחת משקל אלטרנטיבות, או פחות לא לרצות שזה יקרה. דיינו להגיד אני רוצה שזה יקרה, או לא אכפת לי אם זה יקרה, או אני הרבה פחות לא רוצה שזה יקרה. או להחליש את הסיכוי לכך שזה יקרה כגון, לשים שומר, לקחת מאבטח, ללבוש תחפושת של בן אדם אחר, ללמוד קרב מגע, להיות סופרמן, לשים ספר תהילים בכיס, אתה יודע, כל מיני דברים כאלה. כן, אבל בשלב זה קשה לי לבוא ולהגיד... רגע, אני מסביר לך, לצוד אותו, לתפוס אותו, לחסל כמה אנשים, אז יהיה פחות סיכוי שיתפסו אותך. יש כל מיני אלטרנטיבות, אולי זה דרך אגב להגיד את הסיכוי שיוחרים. אולי להרוג את כולם, אולי לעבור למדינה אחרת, יכול להיות הרבה דברים. אבל אם הסיכוי שזה יקרה נשאר אותו סיכוי, והרצון שלך שזה לא יקרה נשאר אותו רצון, אז הפחד שלך שזה לא יקרה נשאר אותו פחד. זה חוקי המשחק. לפי השכל לפחות. אבל גם לפי מה שאתה אומר כרגע, זאת אומרת, אני אומרת, אוקיי, נניח אני יודעת בזה שאני, תשמע, אני אהיה עם הפחד הזה שאני יודע שזה יכול לקרות, נניח, כן? שזה אשתי כמו שזה יקרה. הפחד הוא לא מזה שאת יודעת שזה יכול לקרות. הפחד הוא מזה שאת יודעת שזה יכול לקרות, ואת גם לא רוצה שזה יקרה. נכון, זה שאני לא רוצה שזה יקרה. פלוס יודעת שאולי זה יקרה. כן.
זה כבר התגבר מעבר למה שחשבתי שיכול לקרות, זה אני לא הייתי בתוך הסרט. נכון, נכון, נגדיל לך את המודעות לבעיה. קשה לי לחשוב כרגע שאני יכולה להיות, זאת אומרת, לחשוב שאני, יכול שזה יקרה, ויכול שאני אעלה במדרגות ולתפוס אותי, ויכול שזה יקרה, ואני פשוט, כמו שאמרת בהתחלה, אם זה היה קורה עד הסוף נניח, אז אולי היית יודעת שזה לא כל כך מפחיד. קשה לי לחשוב על זה. השאלה גם מה ההגדרה של סוף, אולי הסוף זה רק אם הוא יהרוג אותך. לא, לא, את הרבה את אפשרות מה זה סוף בכלל. זה נראה לי... אבל לא משנה, בואי נדבר על ה... זה נראה לי הכי מפחיד, כאילו שאתה יודע שאתה בסופו של דבר, גם סובב וגם... הפוך, זה הפחד הכי לא מפחיד. אתה אומר, אם אני סובל, לפחות אני מת, לא לי זיכרונות רעים. סתם, לא משנה. זה רציתי רק להביא לך היפוך, אוקיי? אוקיי. שום דבר לא מחויב. בואי נחשוב עוד פעם. יש לך כרגע אלטרנטיבות שלך הם או לפחד, או להילחם במחשבה שאומרת, אני לא רוצה שזה יקרה, או להילחם במחשבה שאומרת, יש סיכוי שזה יקרה. מה את מעדיפה? להילחם במחשבה שאומרת, יש סיכוי שזה יקרה, על ידי דרך כזו או אחרת, או להילחם במחשבה שאומרת, אני לא רוצה שזה יקרה בדרך כזו או אחרת, או לסבול מהפחד. אם את לא רוצה לסבול מהפחד, אז את צריכה או למצוא דרך לשכנע את עצמך שזה לא יקרה, או למצוא דרך לשכנע את עצמך שלא אכפת לך שזה יקרה. הבנת? מה את מבינה? אם אני לא רוצה לפחד, אז אני צריכה למצוא דרך שאול לפחד מזה שלא יקרה. נכון. יש לך, זה מאוד פשוט, תקשיבי, חוקי המשחק הם פשוטים. זה או שתחלישי את הרצון שזה לא יקרה, או שתחלישי את ההבנה השכלית שלך שאומרת שיש סיכוי שזה יקרה, או שתמשיכי לפחד מזה שזה יקרה. אין אלטרנטיבה שלישית. מה זה אומר? מה זה אומר להחליש את אז איך מחלישים את הסיכוי? איך גורמים למוח שלך לחשוב שיש פחות סיכוי שזה יקרה? בהרבה דרכים. או על ידי, נגיד, לדוגמה שמנסים לגרום לך, נגיד, לשכוח את זה שזה קרה. נגיד. אז אם לא תזכרי שזה קרה, אז לא תדעי שזה יכול לקרות, נניח. או לדוגמה, נגיד, שאת אומרת לעצמך, מה אני יכולה לעשות ברמה הפרקטית כדי להגדיל את הסיכוי לכך שזה לא יקרה? לדוגמה, בכניסה לחדר מדרגות לשים אור, שכשמתקרבים הוא אוטומטית פועל, אפילו לא צריכים להדליק את האור, לדוגמה חיישן תנועה, נגיד. לא יודע, או נגיד לדוגמה לקחת מישהו שילך איתך, או... אני לא חושבת שאני הייתי רוצה להיכנס למצב כזה שאני צריכה לפחד. זה רק מגביר את הפחד, מה שאתה אומר לי. או, זה מגדיל את הביטחון. איזה מגדיל את הביטחון? אם עכשיו אני מסדר לך מאבטח 24 שעות במה, עדיין מפחדת מהבן אדם הזה? לא, אבל אני לא, אז אני לא, אבל... אני עכשיו מעביר אותך לווילה פרטית עם מאבטחים שומרי ראש מסביב, ואת עדיין מפחדת מבינם שיפרוס פרימה. כן, כי זה הופך אותי תלויה למשהו, זה הופך אותי תלויה לדבר, לגורם הזה, זה לא... לא, תלויה ברצון שלך, מה לעשות? יש לך רצון שזה לא יקרה, אז את תלויה ברצון, את רוצה לשחרר את המאבטחים. בוא נבדוק מה האמת, בוא נלך מה האמת. מה האמת, שיכול להיות שזה יקרה? כן. יש דרך לשנות את האמת הזאת? לא. מה האמת? שאם היה מאבטח עם נשק צמוד שעומד לדרך כמו ראש הממשלה, אז היה פחות סיכוי שזה יקרה. אבל את לא רוצה, אבל בהנחה שאין לך מאבטח צמוד שעוקב אחרייך, ואם מישהו בא לפגוע בחוץ מחסל אותו, אז זה סיכוי שזה יקרה, נכון? עובדה שזה קרה. נכון? יפה. ואת לא רוצה שזה יקרה, נכון? אז את חייבת לפחד. זה שאני חייבת לפחד, אלא... אוקיי, מה השאלה? אבל השאלה היא... מה קורה היא, בגלל שאני מרגישה את התחושה של הפחד, פחדים מהרבה מאוד דברים. מה זה פחד? פחד זה אני לא רוצה, משהו שאני מבינה שיכול לקרות. יכול לקרות, אוקיי. יש הרבה מאוד מצבים שאנחנו לא רוצים שזה יקרה, וזה קורה, זה לא כל כך תלוי ברצון שלי שזה יקרה. אני נוסעת באנדרמה, אני נוסעת בכביש, ואני לא רוצה שאני אהיה מורדת בתאונת דרכים, אבל זה קורה, גם זה קורה. נכון. אוקיי.
אז? אז אני רק אומרת שכאילו, אז, אבל אני, זה לא נמצא בתודעה שלי כל הזמן. אז עכשיו זה בתודעה שלך, מה לעשות? זה בתודעה שלך, מה לעשות? את רוצה להוציא את זה מהתודעה? כן. אז תתעסקי בדברים אחרים, והזמן נעשה את שלו, ותשכחי שזה קרה, ואז, לא, ואז פחות תחשבי על זה שזה יכול לקרות. תראי, אני מניח שבעוד שנה, שנתיים, שלוש מהיום, פחות תפחדים מזה, כי פחות תזכרי שזה יכול לקרות. למה לפני שבוע לא פחדת מזה? כי זה לא קרה. כי לא חשבת שזה יקרה, ועוד כמה שנים תשכחי ואת יודעת, יעבור מעצמו. אם את רוצה, תחכי, הזמן יעשה את שלו, מה שנקרא. אתה באמת כאילו... כן. זה הפתרון כאילו שאתה נותן לי עכשיו? אם כן, מה... ברור שהזמן יעשה את שלו, אני מיום שבת. אז מה השאלה? את רוצה עכשיו, עכשיו לא לפחד? לא, אבל אני אומרת בתחושה הזו מה הזמן יעשה את שלו. אני מיום שבת שזה קרה, אני מתפקדת כמו בן אדם נורמלי, הולכת לעבודה, אני עושה כל מיני דברים שהגיעו שאני לא מתעסק עם זה. אבל אני עדיין מרגישה את התחושה הזאת של החרדה, אז כאילו מה אני... היום למשל הייתי הביתה... את רוצה לא לפחד מזה שזה יקרה? כן. אבל אם זה יקרה, אז תהיי פחות זהירה. מה נותן לך שאת מפחדת מזה שזה יקרה? שברגע שאת מפחדת שזה יקרה, זה מגדיל את הסיכוי שזה לא יקרה. למה לדוגמה שכחת לנעול את הדלת? כי לא פחדת שזה יקרה. בזכות זה שעכשיו מפחדת שזה יקרה, אנחנו יכולים להיות בטוחים שבשנה הקרובה לא תשכחי את הדלת פתוחה. נכון? במקום שמישהו צריך להתקשר להגיד לך, תגידי, את זוכרת לסגור את הדלת? לא צריכה שיתקשרו אליך, את זוכרת בדיוק לסגור את הדלת. זאת אומרת, בזכות זה שאת מפחדת, בזכות זה עכשיו את מקטינה את הסיכוי לכך שזה יקרה. אז מה את רוצה? את רוצה לא לפחד? את רוצה שזה יחזור על עצמו עוד פעם? מה את רוצה? טוב מאוד שזה קרה, כי ככה, עכשיו תהיה יותר זהירה לאבא. למה זה תלוי בי אבל? מה תלוי בך? מה זה תלוי בי? כאילו זה שהבן אדם נכנס לתוך הבית שלי, לא, ואני אמורה להיות... לא, עכשיו עשית מניפולציה. הוא לא נכנס לתוך הבית שלך. כשהוא נכנס זה לא היה הבית שלך. זה הבית שהיה פתוח לרווחה. אמת או לא אמת? זה עדיין לא בית שלו. לא נכון, לא נכון. ברגע שדלת פתוחה, זה רשות הרבים. אה, באמת? יפה, בשביל מה יש דלת? בשביל מה יש דלת? בשביל מה נועלים אותה? כדי להגיד, פה זה בית שלי. את לא אמרת פה זה בית שלי, הוא נכנס פנימה. את צריכה לדעת, להציב גבולות, צריכה לדעת להיות ערנית. אולי יכול להיות שהיא שעננה מדי, אמרת, אלוהים ישמור עליי, הכל יהיה בסדר, כל מיני סיפורים כאלה. ואז נכנסת הביתה, מה מסתכל? מי צריך לסגור את הדלת? אנחנו חיים בזה, אלוהים שומר עלינו, כל מיני סיפורים. הוא אמר לך, תקשיבי, תתחילי לקחת אחריות על עצמך, אם לא תשמירי על עצמך, אף אחד לא ישמור עלייך. אני האמת שחשבתי להעביר את המיטה שלי לחדר מדרגות, כאילו מלסתם. מה לעשות? להעביר את המיטה שלי לחדר מדרגות. מה זה כאילו לא סגרתי את הדלת? להעביר את המיטה לחדר מדרגות? כן, כאילו, לפי מה שאתה אומר כרגע, לא פתחתי, חשבתי שהעננה, ופשוט שכחתי, כאילו, מה זה לא שבאמת... לא, לא, לא. זה לעולם לא קרה לי, וכל אחד זה קרה לי. לא, לא, אין דבר כזה, שכחתי. שכחתי זה תירוץ של מישהו שלא יודע למציא תירוצים יותר טובים. אין דבר כזה, שכחתי. לאכול יום אחד קרה לך ששכחת לאכול? כן. בכלל לא אכלת ולא שתית יום שלם. שכחת? אה? כן. ביומיים? לא. איך יכול להיות? כי אי אפשר לשכוח מה שבאמת חשוב. זה באותו יום ששכחתי, שכחתי בזמן. ביומיים לא, באותו יום ששכחתי לאכול. זה אומר שזה לא היה חשוב לך. יפה, אז עכשיו זה התחיל להיות חשוב לך. את רוצה שזה יקרה עוד פעם? תתחילי, סגור את הדלת. יש סיכוי שאותו אחד יחזור לעצמו בעתיד, כאילו, אני לא יודעת מה, הוא עדיין מסתובב חופשי, ולא... למה יש סיכוי? כנראה שהוא מסתובב חופשי, זה לא סיכוי שהוא מסתובב חופשי. לא, הוא לא נכנס לדירה, שהוא נכנס לבית של מישהו אחר. נכון, יכול להיות. אוקיי. מה אתה תגיד להם? אתה גם אותו דבר? מה אני אגיד להם? למה אני צריך להגיד להם משהו? מה אני אגיד להם? כאילו, אותו אחד מסתובב חופשי. נכון. אותו אחד מסתובב חופשי. נכון. ומשהו כאילו ניסה לעשות, מי יכול גם לעשות מחר וכן לעשות נכון. משהו כאילו... אז נכון. אז מה השאלה? שאלה, כאילו, למה זה לא צריך להיות עצור או משהו כזה? כאילו, למה את שואלת אותי? למה את שואלת אותי? אני צריך לדעת אם הוא צריך להיות עצור או לא? לא, כי אני... זה הרי גם מה, כאילו, כן לעצור אותו וכל, זה לא משנה. אבל למה שואלת אותי את השאלה הזאת? לא, כי זה נשמע כזה כאילו שאני, בגלל שאני... אני שכחתי... אנחנו מנסים לדאוג לך, למי אנחנו דואגים עכשיו? לך, לא, להם, להם, למי אנחנו דואגים עכשיו? אבל איזה עובדה שאני שכחתי את זה? לא שכחתי, אלא... לא התייחסתי... לא זכרתי. לא זכרתי, לא התייחסתי, לא משנה מה.
למה לא זה? למה לא שכח? למה שכחת? כי זה לא חשוב מספיק, היא לא פחדת, כי אמרה, בסדר, יהיה בסדר. אני בטוח שחשבת ככה, 100%. בתת מודע חשבת ככה, תקשיבי, דברים שחשובים לך לא שוכחים אותם אף פעם. מה שבאמת חשוב לך, את לא שוכחת אף פעם. אם שכחת, כנראה שאמר, בתת מודע כזה אמר, בסדר, בסדר, יהיה בסדר. באתי הביתה, סגרתי את הדלת, יהיה בסדר, צריכה לנעול את הדלת, לא מספיק לסגור את הדלת. לא מספיק לסגור את הדלת. למה? רגע, למה? למה? אין פה שאני להסכים. מסכימה, לא מסכימה, לא מסכימה, תגיד לי למה. אגיד לך למה, כי אין מצב, אני גר שם כבר כל כך ארוכה של כמה שנים. נכון. אף פעם לא קרה מצב כזה שלא נעלת את הדלת, כי זה לא חשוב לי. יפה, הנה, זה מה שאמרתי שאת חושבת, למה זה לא חשוב לך. אף פעם לא נעלת את הדלת מה שנכנסת לבית, מה שנכנסת לגור שם. אמרת אף פעם לא... לא שכחתי לנעול את הדלת. את לא זוכרת ששכחת לנעול את הדלת, אני מתכוונת. לא, לא. אף פעם לא שכחת, למה באותו לילה את זכרת ששכחת? לא, עד שלא ראיתי אותנו בבית הזה. יפה, זאת אומרת, יכול להיות ששכחת עוד פעמים, רק את לא אמרת, כאילו לא שמת לב ששכחת. מה זה מראה לך? מה המוסר השכל? שאסור לשכוח דברים חשובים אפילו פעם אחת. היה אחד שפעם אחת שכח והכניס את היד לאש. פעם אחת התבלבל. אמר, מה, אני פעם אחת הכנסתי את היד לאש, אני אחטוף קביעה? מה, אני כל החיים נזהר. מה, פעם אחת התבלבלתי? היה אחד שפעם אחת בא רכב מולו והוא שכח שהוא צריך לזוז הצידה והוא נדרס. אז הוא אמר, מה, פעם אחת שכחתי. אתה כמה פעמים זזתי כשבא רכב? פעם אחת שכחתי. פעם אחת שכחת יותר מדי. מי? לא אוטומטים, אנחנו חיים, אני לא יודעת. מי זה אנחנו? אני. מה איתך? אני לא אוטומט, אני יודעת מה, החיים שלי מתנהלים. אם זה האוטומט, הכל היה בסדר, כי היית פועלת נכון. הבעיה היא שזה שאת לא אוטומט, זאת הבעיה. אם היית אוטומט, לא הבעיה, היית באה, נכנסת אוטומט, סוגרת. הבעיה היא שאת לא אוטומט, וזה משהו השתבש ברצף. אם היית אוטומט, היה בסדר. אז מה השאלה שלך בעצם? מה אתך? מה השאלה? ‫הוא שאלתי פעמית עלינו, ‫מה לי מה נהיה עכשיו איתך, וזה עוד פעם? ‫קיבלת תשובה? ‫לא יודעת. ‫למה את לא יודעת? ‫-כי אני לא יודעת אם קיבלתי תשובה. ‫אני לא יודעת אם קיבלתי תשובה, ‫אבל את מספקת אותי, לא יודעת. ‫תקשיב, אז תקשיבי. ‫יש בן אדם שאומר אני שבע, ‫יש בן אדם שאומר אני רעב. ‫נכון? את שבעה? ‫-אני לא שבעה לגמרי, לא. ‫אז תסבירי, למה לא? ‫מה את לא שבעה? ‫כי התשובות שאתה נותן לי כרגע, ‫כאילו מה ששאלתי אותך, אם את רוצה שהדברים לא יקרו לך, אז את צריכה להיות מאוד מאוד להקפיד על כל דבר, או להיות מאוד זהירה, או כזה, או שאני אקבל את זה שכאילו יש קורים גם מצבים כאלה. נכון. או עוד אופציה שלישית. יש עוד אופציה. נו. לפחד. או לפחד, אוקיי, זה בדם ברור, אז מה? אז מה לא מקובל עלייך פה? היא רצתה לשמוע משהו אחר כנראה. כן, אולי. שנגיד לה, תדאגי, בסדר? לא, לא יודעת. אני אגיד לך, תאמיני באלוהים, שזה היה כפרת עוונות, וזה לא יקרה שוב פעם, כי משהו... לא, זה כל זה קרה בגללו, מה מנסתם? מה? תאמיני באלוהים, מה אלוהים? מה לא סיפק אותך בתשובה שלי? את חושבת שמה שאמרתי זאת האמת? אני מניחה שזה כן מספיק אותי, מה שאמרתי. אני מניחה? אני מניחה, כן, אני מניחה. למה הכל עכשיו עקום? מה האמת? זה ענה, לא ענה, כן ענה, האמת שקר. למה עקום? אז אני מניחה שזה מספיק אותי. אני מניחה כי זה הנה עכשיו, בואי נחשוב עליו עכשיו, עכשיו אנחנו חושבים עליו. למה להניח שצריך לחשוב עליו? עכשיו נחשוב עליו. בואי נבדוק, את רוצה שזה יקרה? לא. את חושבת שאולי זה יקרה? כן. את הולכת למנוע מזה לקרות בעתיד? בצורה נוספת? לא. לא. את מוכנה שזה יקרה? לא. אוקיי, את מבינה שבטווח הקרוב את יותר מודעת לכך שזה יקרה? נגיד, בטווח העתיד, את תשכחי שזה קרה, את יודעת, אנשים מתרגלים לכל דבר, שוכחים דברים. אבל בטווח הקרוב, את עדיין זוכרת שזה יכול לקרות. יפה, אז את מבינה שתצטרכי לפחד בתקופה הקרובה. אוקיי, זה מה שקורה בפועל, כאילו. נכון, אז מה, אז כאילו, מה לא מספק בזה? זאת האמת. קיצור, מה שאתה אומר, תקבלי את מה שיש, וזהו. לא תקבלי, אין לך ברירה בכלל. אל תקבלי, תסבלי, כאילו, מה זה תקבלי? למה צריך לקבל את זה? מה האלטרנטיבה? אני גם לא אמרתי לך לקבל את מה שיש. אמרתי לך, או שתחלישי את הרצון, שתנסי לחשוב עם עצמך למה אני לא רוצה שזה יקרה, ותשכנית עצמך, לא אכפת לי שזה יקרה. או, אם זה יקרה, יקרה, לא אכפת לי. זה אפשרות א', אפשרות ב', אוקיי, מה אני יכולה לעשות פרקטית כדי שזה לא יקרה? לדוגמה,
לשים לב אם אני נכנסת למקום חשוך, לשים לב לא... כל מיני דברים בסיסיים שלומדים, שאפשר ללמוד אותם. עכשיו, אם את אומרת לה, אני לא מוכנה לשנות את עצמי, לא מוכנה לשנות את המציאות, אז צריכה לפחד. או שתשני את המציאות החיצונית שלך, ותקטיני את הסיכוי לכך שזה יקרה. או שתשני את המציאות הפנימית שלך. זה מה שחשוב, אני רוצה לשנות את המציאות הפנימית. אז זה אומר שאת צריכה פחות לא לרצות שזה יקרה. כמה את לא רוצה שזה יקרה? מאחד עד מאה? יפה, אז את צריכה פחות לא לרצות. את רוצה, מה את יותר לא רוצה, שיהרגו אותך או שזה יקרה? אם הוא היה בא והורג אותך, נגיד הוא מאיים עלייך להרוג אותך, הוא בסוף לא היה הרוג אותך, היית אומרת, טוב, לפחות הוא לא הרג אותי? תני לי למשהו שאלתי, נגיד שהוא היה פוגע בך, אבל גם מאיים גם לרצוח אותך, ובסוף הוא לא היה הרוג אותך, היית אומרת, טוב, אבל לפחות הוא לא רצח אותי? לא היית אומרת את זה? אוקיי, השאלה שלי כזאת, האם מבחינתך למות, ושהיית נפגעת, זה שווה ערך, זה אותו דבר. אוקיי, אז באמת זה בעיה קשה. בעיה קשה, צריך להחליש את הרצון. למה את לא רוצה שזה יקרה? כאילו, אני לא יודעת אם שזה יקרה, אבל אם הייתי מתה, זאת אומרת, לא... תעני למה שאני שואל, למה את לא רוצה שזה יקרה? סבל? איזה סבל? הוא הרביץ לך? אם לא תתנגדי, לא תסבלי דירה, סתם שתדעי. איזה סבל? למה סבל? סבל ממה? מי מייצר את הסבל? הרצון שלך, שלא רוצה את מה שקורה. נו, אז למה את לא רוצה שזה יקרה? כי זה מאיים על הקיום שלי. הוא איים על הקיום שלך? הוא בא להרוג אותך? אני לא יודעת. מהרגשה שלי, זאת אומרת, איך אני יכולה לדעת? הרי מה זה מאיים? נכון, איפה יכולה לדעת? מה מאיים? את מפחדת שאם זה יקרה עוד פעם, אז לא תהיה קיימת? מה זאת אומרת, זה מאיים על הקיום שלי? שיכול להיות שזה משהו שהוא מתכוון לעשות, אולי. ואם הוא ירצח אותך, אז מה יקרה? אז אני אמרת מה יקרה. אז למה את מפחדת מזה כל כך? לא, אני מפחדת. ושהיא אומרת, אני לא רוצה לפחד, זה כן הגיוני. איך את לא רוצה לפחד? כבר מפחדים מהקיום. מי? אנחנו. אנחנו? כן. אוקיי, בסדר. אני יכולה לדבר בשם רבי, אבל... אתה מדבר בשם בשמי. מה בשמי? גם זה יותר מדי, את יכולה להשיג את עצמך, את עצמך את מי? דבר אפשר לדבר בשם שלך? לא. מה בשמי, את דברי? כאילו, מה... למה את מפחדת? מה, יש... יצור אנושי אחד, חי, למה את לא רוצה שזה יקרה? שלא מפחד על הקיום שלו? כל פעולה שאנחנו עושים זה דבר. כן. כן. אחרת לא היינו פה, לא? מה את מסתבכת? לא, לא הסתבכת. היא מפחדת עכשיו? כן. היא אומרת, אני לא רוצה לפחד, נכון? זה בקשה לגיטימית לא לפחד לדעתך? לא, זה לא שאני לא רוצה לפחד. אם זה לגיטימי, זה גם לגיטימי לשאול, למה את מפחדת? אם את לא מוכנה, אם את אומרת לא, תראה, אני חייבת לא לרצות את זה. מה? למה את לא רוצה לפחד? לא, לא שתמתי למה את לא רוצה לפחד. מה הייתה השאלה שלך? מה? את מפחדת כי את לא רוצה שיאנסו וירצחו אותך, ואת חושבת שיש סיכוי שזה יקרה, נכון? או שתקטין את הסיכוי שזה יקרה, או שלא יהיה אכפת לך שזה יקרה, או שתפחדי שזה יקרה. שלושה המצבים. בכל רגע נתון את נמצאת באחד משלושתם, או שאת לא חושבת שזה יקרה, או שלא אכפת לך שזה יקרה, או שאת מפחדת שזה יקרה. זה אחת משלוש, זה נקרא מעגל המשולש, מעגל הפחד קוראים לזה. מכירה את התיאוריה הזאת, מעגל הפחד? עכשיו את מכירה אותה. נמצאת עוד אחת? כן. זה המעגל, או שאת נמצאת בלא אכפת לי, או שאת נמצאת ב... זה לא יקרה לי, או שאת נמצאת ב... אני מפחדת מזה. זה המעגל. ואיפה את רוצה להיות באופציות? יש אחד שאומר לא אכפת לי שיקרה, יש אחד שאומר לי זה לא יקרה, ויש אחד שאומר אני מפחד שזה יקרה. מה את מעדיפה? איפה בא לך להיות? תבחרי צעד. אוקיי, אז אני שואל, למה אכפת לך שזה יקרה? עכשיו אם את אומרת, תראה, אני חייבת להגיד שאכפת לי, אני בטוחה שאולי זה יקרה, אז מה נשאר לנו אופציה שלישית אחרונה? לפחד? אנחנו ממשיכים לדון בזה עכשיו. תסבירי לי מה הבנת.
אתה מלחיץ אותי או אני נלחצת ממך? תתחיל לקחת אחריות. או אני נלחצת מעצמי בכלל. שיש לי שלוש אופציות בסך הכל, או לשלב את לי מה יקרה. נכון. או שאני לא רוצה שזה יקרה, זאת אומרת, אני לא רוצה שזה יקרה, זאת אומרת, שאני אהיה בפחד, כאילו. כן, או שאני מפחדת שזה יקרה. אני מפחדת שזה יקרה, או שזה לא יקרה. עכשיו, איזה עוד אלטרנטיבה נוספת יש חוץ מהשלוש האלה? אלטרנטיבה רביעית, שאת יכולה להיות בכמה מהם, בו זמנית, את קצת פחות אכפת לך שיקרה, קצת פחות חושבת שיקרה, ואז את קצת פחות מפחדת שזה יקרה. אם את קצת פחות תחשבי שיש סיכוי שזה יקרה, וקצת פחות תגידי אני לא מוכנה שזה יקרה, אז את קצת פחות תפחדי שזה יקרה. הבנת? אז מה בא לך? עכשיו את מפחדת שזה יקרה, ואת רוצה פחות לפחד שזה יקרה, נכון? זאת אומרת שאו שצריך להחליש את לא אכפת לי, או שצריך להחליש את אני לא רוצה שזה יקרה, או שצריך להחליש את אני חושבת שזה יקרה. אבל בעצם שזה יש לי אלה כן יקרה, אז אני בעצם לא אכפת לי. עוד פעם, אם במידה זה אני... אם את מחלישה את שתיהם, אני אסביר לך, יש שתי רגליים ופחד. בסדר? רגל אחת, אני לא רוצה שזה יקרה, רגל שנייה, אני מבינה שאולי זה יקרה, זה הפחד, זה שווה פחד. אם אנחנו מחלישים את אני לא רוצה שזה יקרה, או מחלישים את אני חושבת שזה יקרה, ממילא החלשנו את הפחד. אם החלשנו את שניים, גם החלשנו את הפחד. אז אם שניים מתחזקים, אני לא רוצה שזה יקרה בשום פנים באופן, ואני מבינה שאולי זה יקרה רודפים אחריי, אז אני מפחדת שזה יקרה. עכשיו, אם את רוצה להחליש את הפחד, את רוצה להחליש את הפחד, נכון? אז מה אפשר לנו, מה אפשר לעשות? או לעשות דבר שיגרום לך לחשוב שיש פחות סיכוי שזה יקרה, או לעשות דבר שיגרום לך פחות שיהיה אכפת לך שזה יקרה. מה את מעדיפה לעשות? או להמשיך לפחד כרגיל, מה את מעדיפה לעשות? יפה. אז אנחנו לוקחים את מה שאת אומרת, אני לא רוצה שזה יקרה, נכון? ושואלים למה אני לא רוצה שיקרה כזה דבר. ושנית, למה את לא רוצה להגיע למצב שבאמצע לה תפתחי את העיניים, ובמקום שתראי ג'וק מעלייך, תראי בן אדם מעלייך. למה את לא רוצה שזה יקרה? תראי, מה האמת? שאם לא היית רוצה שזה יקרה, המצב עוד היה בסדר. הבעיה היא שאת מאוד מאוד מאוד, הרבה פעמים מאוד לא רוצה שזה יקרה. הנה? זה לא רק אני לא רוצה שזה יקרה. כמו, אני לא רוצה שישפכו לי מים על הרצפה. זה הרבה יותר גרוע מאני לא רוצה. את מסכימה איתי? זה למה אני לא מוכנה בשום פנים באופן בעולם שזה יקרה. זו השאלה. כן, זה איזשהו גורם של הפתעה שכאילו... את לא מוכנה שיפתיע אותך? לא, זה בקטע של העיבוד שליטה... את לא מוכנה להרגיש שאת חסרת שליטה? אני יודע שזה קשור לזה. אז בואי נחשב. חוסר אונים אולי. את לא מוכנה להיות במצב של חוסר אונים? חוסר מצב של חולשה, של חוסר אונים... את מפחדת להגיע למצב של חוסר אונים? כן. למה? תלות באחרים. לא בואי נחשוב על זה אחרי. עכשיו. אני לא רוצה שיקרה מה שקרה שוב פעם, כי אם זה יקרה אני ארגיש רע מכך ש... תראי, אם היית חושבת שאם זה יקרה פעם תרגישי טוב, היית, לא היית רוצה שזה יקרה? לא. אם היית חושבת שאם זה יקרה שוב פעם, אז לא ישנה לך אם זה יקרה. היית לא רוצה שזה יקרה? לא. מה את בראש שלך אומר? אני לא רוצה שזה יקרה, כי אם זה יקרה זה עשה לי רע. למה את חושבת שאם זה יקרה, זה עושה לך רע? למה את חושבת שאם זה יקרה, שזה עושה לך רע? תהיה חסרת אונים, מה? מצב של חוסר שליטה, של... כזה תהיה חסרת אונים. מה זאת אומרת חסרת? מה זה חוסר אונים? חוסר אונים זה אני רוצה משהו ואני לא מצליח לשלוט בזה. מה תרצי ולא תצליחי לשלוט? מה לדוגמה נגיד כשקרה הרגשת חסרת אונים? כאילו, כשאת במציאות, שאני יודעת שבמציאות שלי קוראים כך וכך דברים, פתאום משהו, איזשהו גורם חיצוני בא ועזרת... פתאום המוות בא, אמר לך צריכה למות. אבל לא יכולה לשלוט בזה נגיד. אז? אני
אז מה את לא רוצה שיקרה? את לא רוצה להרגיש חסרת אונים? למה את לא רוצה שזה יקרה עוד פעם? תני לי הסבר. זה מאיים על הקיום שלך. במידה מסוימת. כי אם זה יקרה, זה מאיים על הקיום שלך, איך זה מאיים על הקיום שלך אם זה יקרה? אם אני חסרת אונים, אם אני לא בשליטה, ואם אני לא יודעת מה קורה איתי. כן, איך זה מאיים על הקיום שלך? כי? את מפחדת להיעלם כאילו? את מפחדת שאם זה יקרה אולי לא תרצי להיות קיימת ואז תעלמי? אולי. אז יותר טוב, לא? תוכלי להתפרסם, זאת שנעלמה והגיעה להערה מזה שפרצו לה לבית. אה? אתה לך את ההזדמנות להיעלם ודחית אותה בשתי ידיים? אה. יש אנשים שהוא רוצים שיקרה להם משהו שיעלים אותם. מה עכשיו את ישנה עם דלת פתוחה? את פותחת הדלת לגמרי. אין לא יודעת, אנחנו מנסים להבין. למה את לא רוצה שזה יקרה? את רוצה שהיא תנסה לייצג אותך? אוקיי, למה את לא רוצה שזה יקרה? אני לא קיבלתי, אבל את הבנת את עצמך. למה את לא רוצה שזה יקרה? כי זה מהם על הקיום שלי. למה זה מהם על הקיום שלך? משתלט עליך. כן, אבל למה זה מהם על הקיום שלך? כי הוא בא בלי שביקשתי ומנסה לפגוע בי. אוקיי, אבל למה זה מהם על הקיום שלך? רגע, את אמרת שזה מהם על הקיום שלך? כן. תסבירי לי למה. למה זה מהם על הקיום שלך? סתם להגיד לי מהם על הקיום שלי, סתם להתלונן. מה שאני חושבת, כאילו... אבל למה זה מהם על הקיום שלך לדעתך? או למה את חושבת שזה מהם על הקיום שלך? כי אני חושבת שברגע שאני נמצאת במצב של חוסר אונים, שאני מרגישה... יש דבר כזה להיות במצב של חוסר אונים, או להיות במצב שאת מרגישה חסרת אונים? מישהו יכול להיות במצב של חוסר אונים? אם קושרים לך את הדיים ואת הרגליים, את חסרת... אם קושרים לך את הדיים ואת הרגליים, זה אומר שאת במצב של חוסר אונים? לא, אני חסרת. חסרת אונים מול המצב, מול המצב שאני יכולה להתנגד. יש מצב שהוא חוסר אונים? שאם אתה במצב הזה, אתה נחשב למצב של חוסר אונים? חוסר אונים זה תחושה. עכשיו, למה יש תחושה של חוסר אונים? כי יש לך רצונות. יש לך רצונות, ואתה לא מצליח לממש אותם, אז אתה מרגיש חסר אונים. אבל מה יוצר את התחושה של חוסר אונים? הרצונות. אם בן אדם אין לו רצון, הוא יכול להרגיש חסר אונים? תפוס אותו, קשור אותו, הוא לא מרגיש חסר אונים. יש מצב שבן אדם אין לו רצון? אני לא יודע, אנחנו בודקים, אנחנו מבררים. אם בן אדם יש לו רצונות, מה זה חוסר אונים? חוסר אונים זה אני רוצה משהו, ואני לא חושב שיש לי אפשרות להשיג את זה. ואני עדיין רוצה אותו. זה נקרא חוסר אונים. החוסר אונים נוצר מהרצונות שלך. אני לא רוצה ככה, לא רוצה ככה, לא רוצה ככה, לא רוצה ככה. פלוס, אני לא מצליחה להתנגד לזה, שווה חוסר אונים. אבל למה את לא רוצה ככה וככה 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 וככה? מבינה מה אני אומר? מה את מבינה? שהחוסר אונים זה בעצם... הרצונות שלי, זה כמו של הרצונות שלי, שבמידה ואין לי רצונות, אז אין לי מצב של חוסר אונים. רצונות שאת חושבת שאת לא יכולה לשלוט בהן, ככה את מרגישה יותר חוסר אונים, נכון? אמת. אוקיי, אז למה את לא רוצה בעצם שזה יקרה שוב פעם? כי אני לא יכולה להרגיש שאני שווה משהו, שאני יכולה להשיג הרצונות שלי כל הזמן. איזשהו רצון של להמשיך... כי אני רואה את עצמי במצב מסוים, כנראה, אני רוצה לשלוט במצב מסוים. ואיזה מצב את רצית לשלוט? שהמציאות תהיה כפי שאני רוצה אותה באותו רגע. ואיך רצית? מה רצית שיהיה? שזה לא יקרה, נגיד? כן.
למה את לא רוצה שזה יקרה? מה נגיד קרה שלא רצית? אם נגיד לדוגמה, כשהיית בבית, איך שהיית נגיד נכנסת נגיד לבית, פתאום היית רואה שם מישהו, אמא שלך יושבת ועושה מסיבת הפתעה, זה מפריע לך? לא, למה? את לא מרגישה שחוסר נים, פרצו לי לבית, הפתיעו אותי בהפתעה, בחושך? לא, זה אנשים שמקרים. אבל מה לא רצית שיקרה? כאילו, מה לא רצית? כאילו, מה לא רצית ולמה לא רצית? מה את לא רוצה שיקרה ולמה את לא רוצה שיקרה? לא רוצה שכנראה המציאות תכתיב לי משהו שאני... לא רוצה שיקרה. אבל מה את לא רוצה שיקרה? רק שתדעו לכם שזאת העבודה האמיתית. לקחת דברים ממשיים, רצונות ממשיים ולחקור אותם. לקחת רצונות ממש ממשיים, פחדים ממשיים ולחקור למה אני לא רוצה שיקרה ככה וככה וככה, ולהיכנס לעומק פנימה, פנימה, פנימה. לא תיאוריות כלליות, זה ככה צריך לעשות. זה המוחשי. לקחת ספציפי, אני לא רוצה שמישהו יבוא, יעשה לי ככה וככה וככה. למה אני לא רוצה ככה וככה? בדיוק, בדיוק כל דבר. ככה מפרקים את הפחד. תחזור על מה ששאלת עכשיו. למה אני לא רוצה... מה את לא רוצה שיקרה ולמה את לא רוצה שיקרה? בהנחה, אנחנו עושים את השיחה הזאת, בהנחה שאת רוצה להחליש את הרצון. כדי להחליש את הרצון, צריך להטיל בו ספק. אז אנחנו מטילים בו ספק, אנחנו מבררים אותו. אז מה את לא רוצה שיקרה, ולמה את לא רוצה שיקרה? לדוגמה, אני לא רוצה להיכנס הביתה ולגלות שיש בבית עוד מישהו זר. נכון? למה? אני חושבת שאני חווה איזשהו מצב של איום. למה? איום על מה? איום על החיים שלי. ואז מה הבעיה בזה? האם מבחינה אובייקטיבית, אם יש מישהו זר בבית שלך שלא הזמנת אותו לשם, האם זה מהם על החיים שלך? האם מצד האמת זה מהם על החיים שלך? אם זה איזשהו גורם הפתעה, ואני יודעת שהוא כאילו... משהו שלא ציפית ושלא מכירה. האם מצד האמת זה מגדיל את הסיכוי לכך שתמותי קודם? כן או לא? מה את חושבת? מה האמת? שזה מגדיל את הסיכוי שתמותי קודם או לא? מצד האמת לא. אוקיי. למה לא? כי יכול להיות שהוא סתם במקרה, לדעת מה, כל סיבה אחרת, בגלל דווקא כדי לאיים עליהם, משהו כזה. אוקיי, אז את חושבת שזה לא מגדיל את הסיכוי שתמותי קודם? תראי, אם את אומרת, יכול להיות שהוא לא בא כדי לפגוע בי, זאת אומרת שיש את האופציה, יכול להיות שהוא כן בא כדי לפגוע בי. זאת אומרת שאם יש מישהו בבית שלא הזמנת אותו, אז זה לא מחייב את זה שתמותי קודם, אבל זה מגדיל את הסיכוי שתיפגעי. כי יש מישהו שאת לא יודעת מה האינטרסים שלו, ובפרט שהוא גם נכנס לשם בלי הזמנה, זה אומר שהוא לא מכבד את הגבולות שלך נגיד, והוא נמצא על הדרך, אז אולי הוא גם החליט לפגוע בך, נכון? ולמה את לא רוצה שזה יקרה? עושים דירוג קודם כל, האם מצד האמת זה שמישהו פרץ לך לבית, האם זה מגדיל את הסיכוי לכך שתמותי קודם לך? תשובה כן. כי יש עוד אנשים בסביבתך. וככל, באופן כללי, ככל שיש אנשים בסביבתך, שאת לא מכירה אותם, את לא יודעת מה האינטרסים שלהם, ויש להם גם אינטרסים עוינים, כי הם לא מכבדים אותך, זה מגדיל את הסיכוי שבאמת שתיפגעי. אם יש אנשים בסביבתך באופן כללי, זה מגדיל את הסיכוי שתמותי או לא? לא, יכול להיות שגם מקטין, כולם הצילו אותך. אם יש אנשים שאת לא יודעת מה הם רוצים, אז את לא יודעת, זה לא מגדיל ולא מקטין, אבל אם זה אנשים שאת יודעת שהם לא מכבדים את הטריטוריה שלך, שהם מפרי גבולות וכאלה, אז יכול להיות שזה מגדיל את הסיכוי שתיפגעי. אבל אוקיי, זאת אומרת שמצד האמת יכול להיות באמת שזה מגדיל את הסיכוי שתיפגעי, אז למה את לא רוצה שזה יקרה? כי... מה הדבר בעצם שממנו את מפחדת? מה הדבר שאני הכי מפחדת ממנו? מה בעצם מהות הפחד? אני מפחדת מזה ש... אני חושבת שאני פחדת מכאב. אוקיי. אני חושבת שאני פחדת מכאב. פיזי? גם. יש עוד כאב שאת מפחדת חוץ מפיזי? מה שבסוף מפחיד אותך זה הכאב הפיזי? זה הכל? לא, זה לא. אבל אני מנסה כאילו להיכנס לחזור ולראות איפה זה מרגיש לך עם מחשי כרגע. ולחוות את החוויה של הסבל, של הסבל. אם הוא היה למשל נכנס הביתה ויורה בי נניח, סתם דוגמה, נכנס יורה בי ואומר, כאילו, אוקיי,
זה כמו למשל, גם מפחיד אותי למשל לפצע או להישאר נכה או משהו כזה, ולא למות ישר. סוג כזה של... אם נגיד לדוגמה, נגיד היה לך 6 אצבעות, ואם מורידים לך אצבע ונשאר לך 5. גם היית מרגישה לך? לא. לא? אם נגיד היו לך 4 עיניים, 2 מקדימה, 2 מאחורה, והיית מתעברת מאחורה, 2 עיניים מאחורה לא רואות, היית מרגישה לך? סביר להניח שזה, אם הייתי יודעת שיש רק 2 עיניים, אז אולי כן, אני לא יודעת. אבל את מה לך עכשיו? אז לא, מה עם 2 עיניים מאחורה? כולם רואים, רק את לא רואה מאחורה. אתה יודעת את זה? מה זה אני לא רוצה להישאר לך? את כבר לך עכשיו, יש הרבה דברים שאת לא יכולה לעשות. ברור. אז מה זה אני לא רוצה להישאר לך? את כבר לך. בעדיין אני מבינה שזה ככה, אבל החוסר, אני חושבת לאיבוד שליטה, אולי זה קשור לאיבוד שליטה. מההתחלה, מה את מפחדת שיקרה? אני מפחדת לאבד שליטה, אני מפחדת מכאב, אני מפחדת להיפצע, מה את מפחדת? אני מפחדת לאבד שליטה. למה? שלא תדעי את עצמך? לא יודעת, אני לא יודעת, אני מאבד... הפחד משליטה, כן, קיים. את מפחדת משליטה? מפחדת שישליטו בך? אה? אז מה את מפחדת? למה את לא רוצה שזה יקרה? עוד לא הבנתי. את לא יודעת למה את לא רוצה שזה יקרה, אבל את לא רוצה שזה יקרה, אבל מפחדת שזה יקרה. איזה היגיון יש בזה? אני לא יודעת למה, אני מנסה יחד איתך כרגע, אבל אני לא צריכה להבין למה, באמת השורש של הפחד. לא השורש, בוא נלך לאמצע, בלי השורש. מה יש באמצע? באמצע יש פחד מלאבד שליטה. את מפחדת לאבד שליטה? כן. איך את יכולה לאבד שליטה בסיטואציה? איפה את מאבדת את השליטה? אם הוא כבר מכניע אותי, אז אני מאבדת שליטה. נו, ומה הבעיה בזה? בסדר. אז מה הבעיה בזה? שאני לא מוכנה. למה את לא מוכנה לאבד שליטה? את רוצה להרגיש שאת שולטת? אני לא יודעת אם אני רוצה להרגיש שאני שולטת, זה לא קשור שאני רוצה להיות שולטת. אני מפחדת לאבד שליטה, אבל זה לא בגלל שאני רוצה להרגיש שאני שולטת. על עצמי, בכל אופן. אני מפחדת לאבד שליטה על עצמי, אבל זה לא בגלל שאני רוצה להרגיש שאני שולטת על עצמי. את רוצה להרגיש שאת שולטת על עצמך? למה? למה? גם אם את לא שולטת, את יודעת מה קורה איתך, נכון? אם נגיד תופסים לך את היד וחותכים אותה, את יודעת מה קורה איתך? כן? את שולטת בזה? לא. אותו דבר. מה? טוב, אתה לא רוצה לעזור לי? אני שואל אותך שאלות. אני לא יודעת, אני לא יודעת. מה את לא יודעת? אני לא יודעת מה, לאן אתה רוצה להוביל אותי בזה? אני לא מוביל אותך לשום מקום, אני רק מנסה להבין אותך. את מבינה את עצמך? אני שואל אותך, מה את לא רוצה שיקרה? אני לא רוצה לאבד שליטה. למה את לא רוצה לאבד שליטה? על עצמך. למה את לא רוצה לאבד שליטה על עצמך? למה זה מפחיד אותך? כי אני לא רוצה את זה. למה אני לא רוצה את זה? זה מפחיד אותי. למה זה מפחיד אותי? כי אני לא רוצה את זה. למה את מפחדת מזה ולא רוצה את זה? כי אני לא רוצה את זה, מפחדת מזה. אוקיי, אבל למה? כי מה? אני לא ארגיש את עצמי, אני לא אקיים. את לא תרגישי את עצמך, אם לא תרגישי את עצמך, לא יכול לקרות לך שום דבר, מה אכפת לך? אוקיי, אבל עד אז אני מרגישה כל רגע שזה קורה, זאת אומרת, אני חווה את זה. שמה קורה? חוויה עצמה, עצמה. שמה, איזה חווה? חווה של מה? חוויה של כל מה שעברתי, לא נעימה לי. למה? מה לא נעים לך? לא נעים לי, מה זאת אומרת לא נעים לי? מה לא נעים? איזה חלק בסיטואציה לא נעים? כשמישהו נכנס אליי הביתה ו... זה לא נעים לך? לא. למה זה לא נעים לך? כי זה מפחיד אותי. למה זה מפחיד אותך? כי הוא לוקח את ה... הוא זה שמוביל כביכול את ה... כאילו המציאות זה פתאום... זה לא משהו שאני יכולה לצפות אותו, אני לא יודעת מה... נו, ומה הבעיה בזה? למה את רוצה לצפות את מה שקורה במציאות? אני לא יכולה, גם אם אני רוצה, אני יודעת שאני לא יכולה, אבל סתם זה סוג של... למה זה חשוב לך לשלוט בגורלך? למה זה חשוב לי לשלוט בגורלי? כן. למה זה
מפחדת לחוות השפלה. מה? מפחדת לחוות השפלה. מי צריכה להבין? מה את אומרת? מה את חושבת? מה את לא רוצה שיקרה? אני מפחדת מכך שזה יקרה עוד פעם. ולמה אני לא רוצה שזה יקרה עוד פעם? כי אם זה יקרה עוד פעם אני ארגיש רע. למה שאם זה יקרה עוד פעם תרגיש רע? כי אם זה יקרה עוד פעם אז... לא, לא, לא יודע מה את מתחברת. תני לי את התשובה שלך. מה התשובה שלך? תחווי השפלה? השפלה ממה? שאין לך ערך. אם לא היו מעריכים אותך, לא היו מנסים לפגוע בך. למה אין לך ערך? אבל למה זה גורם לך שאין לך ערך? למה זה משפיל אותך? כאדם, לא זאת אומרת, מישהו בא ומשפיל כאישה, ואני, לא יודעת מה... כאני? כן. ומה איתו? מרגיש מושפל. למה? מרגיש מושפל. למה? מישהו אחר עושה בו מה שהוא רוצה. למה זה מרגיש לך מושפל? למה? הוא עושה במה שהוא רוצה. ומה הבעיה בזה? כי אני לא מוכנה שמישהו יעשה במה שהוא רוצה. למה את לא מוכנה שמישהו יעשה במה שהוא רוצה? למה שיעשה במה שהוא רוצה? כי זה מה שהוא רוצה. ואיפה אני? את שותקת. מה אני? שותקת. לא רוצה לשתוק, למה שתשתוק? אז תסבירי. אני שאלת, למה לך לשתוק? כי אם לא תשתקי, תסבירי. היית זה הסבר יפה. אוקיי, אז אם זה ככה, אז הסיטואציה יכולה להיות אחרת, אז מה? אז לא הייתי סובלת לי. מה? אם מה שאתה אומר, כאילו כרגע, אז אם למשל הייתי מוכנה להיות מושפלת, הייתי מוכנה כאילו שמישהו אחר ישלוט בי, אז הייתי כאילו כשהוא נכנס, והייתי יכולה לשתף אותו פעולה ולהסכים לכל זה. נכון. ואז אתה אומר, אז מה זמן? לא, קורה שום דבר. לא קורה שום דבר? שום דבר. כן? לא רציתי להעכשיו, לא נכון. רוצה לבדוק? לא. תחשבי בהיגיון, זה לא הגיוני. טוב. למה לא? לא, אל תגידי סתם לא, תעשה בי גם. אולי בפועל לא היה קורה שום דבר, ואתה הרגשה לי שלי, היה קורה משהו. לא, מה יכול לקרות לך רע בהרגשה? שתרגישי... אם אני לא רוצה משהו שאני לא רוצה, אבל למה שלא תרצי? מה את לא רוצה? עוד לא הבנתי. עוד לא הבנתי מה אני לא רוצה, מה הדבר שאת אומרת, תקשיב, זה אני לא רוצה שיקרה. מה הדבר הזה? יש איזה משהו שאומרת, תקשיב, זה אני לא רוצה שיקרה, ולכן אני מפחד שזה יקרה. אבל מה את לא רוצה שיקרה? מה? סוג של השפלה. את לא רוצה להרגיש מושפלת? כן. למה שאת תרגישי מושפלת? כי מה? כי מישהו אחר לוקח את השליטה לחיים שלי. ומה הבעיה בזה? למה זה משפיל אותך אבל? זה מרגיש לי לא... מרגיש לך מה? זה מרגיש לי רע. למה זה מרגיש לך רע? כי אני לא יכולה לחוות את עצמי. איך שאני... את כן חווה את עצמך. אני חווה את עצמי לא כשאני רוצה. איך את רוצה לחוות את עצמך? כעצמאית, בן אדם יש לו דעה, יש לו רצון, יש לו... עדיין יש לך דעה ורצון, את לא רוצה שהוא יעשה את מה שהוא עושה, אז יש לך עדיין דעה ורצון, הכל בסדר. כן, אבל אני לא יכולה לכפות עליו את מה שאני רוצה, אלא הוא כופה את עצמו עליי. נו, ומה הבעיה בזה עוד לבתי? עדיין הוא באמת, אני אעשה את זה. לא יודעת, אני לא יודעת מה אתה רוצה. למה את לא רוצה? מה? אני לא רוצה. אני לא רוצה שמישהו יכפה את עצמו עליי. אני הבנתי, אני רק מנסה להבין למה. למה? תגידי, כי אני לא רוצה הרבה פעמים. כי אני זה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. ולמה את לא רוצה? אוקיי, כי ככה את רוצה. אוקיי. את חייבת, לא, את חייבת לרצות לשלוט בעצמך? כי את חייבת את הרצון הזה? לא בכל מצב, לא בכל מצב. אוקיי, יש לי שאלה, את רוצה שמישהו ישתלט עלייך וישלוט בך ושלא תוכלי להתנגד לו ושהוא יחליט לך מה יהיה איתך? את רוצה את זה? לא. אוקיי, את חושבת שאת יכולה לרצות כזה מצב? יש מצבים שזה קורה, מבלי שאני ארצה, אני יכולה לקבל את זה. לא, בהנחה בהפתעה. האם את חושבת שיש אפשרות שאת מסוגלת לשכנע את עצמך
שאת אומרת, וואלה, לא אכפת לי שמישהו ישתלט עליי, לשלוט בי וינהל לי את הרצונות ויעשה בי מה שהוא רוצה, גם אם זה נגד רצונות. את חושבת שיש אפשרות כזאת? יש אפשרות כזאת, ברור, אם אני במציאות הזאת, אז ברור שיש אפשרות כזאת. אז הנה, אנחנו בודקים עכשיו את האפשרות הזאת. המציאות עושה בי מה שהיא רוצה, אני לא באמת מחליטה בשביל אדם. לא, השאלה אם יש לך אפשרות... אם זה מול בן אדם מסוים, אז אני לא רוצה שזה יקרה. כן, השאלה אם יש לך אפשרות כן לרצות שזה יקרה. השאלה אם יש לך אפשרות להסכים בתוכך לכך שיבוא מישהו, בן אדם, ויפגע בך נגד רצונך. אני לא חושבת שאני כרגע יכולה לבדוק את האפשרות הזאת ולהסכים איתה. ויש לי משהו שמתנגד על זה, לא? אז עכשיו בודקים, למה את מתנגדת על זה? כי אם תגידי לי, אני רק מסביר, כי אם היא תגיד, תראה, אין שום אפשרות בעולם, מה אני הולך להמשיך להגיד? אה? אין אפשרות, אז אני לא יכולה לסבול מזה. אז? יכולה כאילו להעלות את זה, ואם היא לא יכולה להעלות את זה בדעתה, שאין אפשרות כזו. לא, אני רוצה להגיד כיוון אחר, רוצה ללכת לכיוון אחר. מה שאתה אומר זה נכון, רוצה ללכת לכיוון אחר. כי אם היא אומרת, תראה, אני לא מוכנה בשום פנים באופן לקבל את זה שמישהו יפגע בי, פלוס אני מבינה שאולי מישהו יפגע בי, שווה, אני חייבת לפחד מזה. מה לעשות? זה החוקי המשחק. אז אם בעצם מתברר שהפחד הכי גדול שלך זה להרגיש חסרת אונים, ושיש לך רצונות, ושאת לא שולטת בגורלך, ושמישהו בא מולך ושולט בך, את צריך לפרק את הרצון הזה. למה אני לא מוכנה שמישהו ישתלט עליי וישלוט בי, יפגע לי ברצונות? למה אני לא מוכנה לזה? אני מפרק את הרצון הזה. אם הרצון הזה כל כך חזק... יש מילת קסם של שלוש אותיות, איך קוראים לה? למה? כן, למה? למה אני לא רוצה? תשאלי למה, ובואי ננסה להבין למה. למה אני לא רוצה שמישהו יבוא? תארי לעצמך שהוא היה בא אלייך, ואומר לך, תקשיבי, תגידי לי מה את רוצה. היית אומרת לו מה את רוצה, אני אומר לך, יפה. היום זה יום חוסר המזל שלך. כל מה שאת, לא, כל מה שאת רוצה, עשה הפוך. וקושר אותך ועושה הפוך. ובסוף גם שורף את הבית. אבל אותך מציל, כדי שתראי את זה בחוץ, ואחר כך רואים אותך. למה את לא מוכנה, או לא רוצה, או לא מעוניינת שדבר כזה יקרה? מה אכפת לך? חוץ מאשר להגיד לי כי אני לא רוצה שזה יקרה, תנסי למצוא עוד הסבר בעניין. זה יקרה, לא מוכנה, כי אני לא רוצה, כי זה לא אפשרי, כי זה לא הגיוני. למה? את חושבת שאת חייבת לא להסכים שמישהו יפגע בך? את לא רוצה שמישהו יפגע בך, נכון? עכשיו, את חושבת שאת חייבת לא לרצות שמישהו יפגע בך? או שאת יכולה להגיד, אני לא רוצה שמישהו יפגע בי, אבל אני יכולה להגיד, אני מוכנה שמישהו יפגע בי. או אני רוצה אפילו שמישהו יפגע בי. האם את חושבת שאת חייבת להגיד, אני לא רוצה שמישהו יפגע בי? לא, אני לא חייבת. אני לא חייבת להגיד שאני לא רוצה שמישהו יפגע בי. את חושבת שאת יכולה להגיד אני רוצה שמישהו יפגע בי? או אני מוכנה שמישהו יפגע בי? אני יכולה להגיד את זה בדיעבד. לא, לא, מלכתחילה, אנחנו מנסים לפתור לנפל בפחד. האם את חושבת שאת מסוגלת להתחבר בתוכך למקום שאומר אני מוכנה שמישהו יבוא ויפגע בי? או אני רוצה שמישהו יבוא ויפגע בי? את יודעת, זה מעניין מה שאתה שואל אותי שאני כאילו אני מתחברת סתם. אם היית שואל אותי בנסיבות אחרות, כפי שחוויתי את מה שחוויתי עכשיו, אם היית שואל אותי שאלה הזאת, היית אומרת שכן. כן. יפה, למה? כי זה לא רלוונטי אלייך. עכשיו זה רלוונטי אלייך, אז עכשיו תתני את התשובה. ועכשיו אני לא יכולה לחכן, ממש לא. מה התשובה שלך? תבחרי. שלא, שלא. שמה שלא? שאין אפשרות שאת לא מוכנה. זאת אומרת, מבחינתך, אני לא רוצה שיפגעו בי, זה מחויב. כן. אוקיי, אם זה מחויב, יש אפשרות שיפגעו בך, אז את חייבת לפחד. אז מה את רוצה עכשיו לעשות? להמשיך לפחד, לגרום לכך שלא יפגעו בך, או להטיל ספק במחשבה שאומרת, אני לא רוצה שיפגעו בי. אני רוצה להטיל ספק. אז אנחנו מטילים ספק עכשיו? אני רוצה להטיל ספק. למה את לא רוצה שיפגעו בך? הנה, עכשיו אנחנו עושים את זה על אמת. אני רוצה להטיל ספק, אבל אני לא מצליחה, כיוון שמשהו ככה מפי מאוד מרגיש מתנגדת. את לא מצליחה, כי אמרת אני לא מצליחה. בוא נתחיל בלי שאל תגידי לא מצליחה. אני כרגע קשה לי. אני כרגע לא מצליחה. יפה, תתחילי בלא מצליחה. למה? אני כרגע לא מצליחה אפילו לחשוב על האפשרות אחרת.
לא, עכשיו את תראי, יש לך את האפשרות, כי אם לא היית מבינה שאין, לא היית מבינה את היש, אבל לא משנה, בואי נתקדם ברמת הפשט עכשיו. למה את לא רוצה שיפגעו בך נגד רצונך? מה לדוגמה נגיד את לא רוצה שיקרה? מה נגיד את לא רוצה שיקרה? אני לא רוצה שהאירוע עליי כמו המקרה הזה שקרה לי למשל. כן, למה את לא רוצה שזה יקרה? כי אני לא רוצה שזה יקרה. אוקיי, אז למה את לא רוצה? את די בטוחה שאת לא רוצה שזה יקרה? את כל כך בטוחה שאת לא רוצה שזה יקרה, שאת אפילו בסיוטים איזה שזה יקרה, אבל את לא מצליחה להסביר לי למה את לא רוצה שזה יקרה. זה נראה לך הגיוני. את סובלת ממחלת ה... תמציא שם כלשהו. יש לך רצון שאת מאוד לא רוצה שהוא יקרה, מפחדת מזה שהוא יקרה. יש לך סיוטים מזה שהוא יקרה, אבל את לא מבינה למה הוא לא רוצה שהוא יקרה. חוץ מלהגיד לי כי אני לא רוצה שזה יקרה. מה, איזה הסבר זה? זה לא הסבר, אני מניחה שאני... אל תניחי, אין הנחות. אוקיי, אני בטוחה ש... אני לא בטוחה, אני חושבת שאם אני... אם אני אשב על זה, אז אני אדע. אז אנחנו חושבים על זה עכשיו, את חושבת. אני לא מצליחה, אני עכשיו כרגע לא מצליחה. ואם תשבי על זה, מה תעשי? אני אחפוך, מה שאנחנו חופרים עכשיו. אז הנה, אנחנו חופרים עכשיו. אז אני לא מצליחה להגיע לזה, אז בואי נתאמן. ואם תשבי לבד, מה תעשי כדי להגיע לזה? אני אעשה אותו דבר. אז אנחנו עושים את זה עכשיו. לעזור לי. לעזור לך, אני אסביר לך איך מתעמקים. אני אסביר לך על ידי שמנסים להגדיר מה בדיוק אני לא רוצה שיקרה. הבנת? תסתכלי עליי. אם את רוצה להיכנס פנימה, צריך להגדיר. מילת המפתח זה להגדיר, לא לדבר במעורפל. אני לא רוצה להרגיש חוסר אונים, מעורפל. אני לא רוצה ש... 1, 2, 3, 4, בדיוק. שליטה? קודם כל, הכל נחשב בתנאי שזה ברור לך. כאילו, אם הגעת לתשובה, זה נחשב. אם את עדיין יש שאלה, זה אומר שלא הגדרת מספיק טוב את הבעיה. מה את לא רוצה שיקרה? אני לא רוצה ש... צריך להגדיר את הפחד, להגדיר בדיוק, במילים ברורות ומדויקות שאפשר להבין אותן. אני לא רוצה ש... אני לא רוצה שיקחו ממני שליטה. אני מתכוון לומר שבן אדם ייקח ממך שליטה, אה? למרות שבינינו מי שלקח את השליטה זה לא בן אדם, זה המציאות. נכון. זאת אומרת שאני רוצה את המציאות כפי שאני רוצה שתהיה. אה? כאילו שאני רוצה את המציאות כפי שאני רוצה שתהיה. מי שלח את הבן אדם הזה אלייך לבית? המציאות. יפה, מי לקח את השליטה? המציאות. נכון. יפה, אבל אני שואל עוד פעם, למה את לא רוצה שיקחו לך שליטה? למה את רוצה שהמציאות תהיה כפי הרצון שלך? מה לדוגמה, נגיד, את רוצה שיקרה ואת מפחדת שזה לא יקרה? מה, אני רוצה שיקרה וזה לא קורה? לא, ואת מפחדת שזה לא יקרה. שאני מפחדת שזה לא יקרה? איזה דבר את אומרת, אני לא רוצה שזה יקרה. מה את לא רוצה שיקרה? עונים. מכירה מישהו שמת בלי מצב של חוסר עונים? לא. מה זה לא רוצה למות מצב של חוסר עונים? למה את לא רוצה למות מצב של חוסר עונים? רוצה לבחור? כאילו את רוצה רק להתאבד? זאת אומרת, אם אני מתה, אז זה רק מתוך בחירה? למה? מה אכפת לך אם את מתה במצב של חוסר עונים או מתה בלי חוסר עונים? מה זה משנה לך? דברי איתי, מה אכפת לך למות בחוסר אונים? אני פשוט לא רוצה למות בחוסר אונים, נכון? למה? אני לא יודעת את עצמי, אני לא מודעת לעצמי. אני לא מודעת לעצמי?
אני לא יודעת מה קורה לי באותו רגע. מה את רוצה לדעת שקורה לך? מה כל כך חשוב לך לדעת שקורה לך? מה כל כך חשוב שם? בעניין של שליטה, נראה לי שזה הכל... למה את רוצה לשלוט כל כך? למה כל כך חשוב לך לשלוט? אני לא יודעת, אין לי מושג לנו. בקיצור, את בחורה שתלטנית, ואת אפילו לא יודעת למה את רוצה להיות שתלטנית. ולמזלך הגרוע, את עוד שתלטנית על המציאות. זאת אומרת, למציאות תקשיבי, אני רוצה לשלוט בך. אחר כך תגידי שאת אישה עמוקה, נכון? ואז המציאות תגיד, ואז אלוהים יגיד, טוב, אבל היא אישה שתלטנית. הייתי חייב להעמיד אותה במקום. אז תגידי, מה פתאום? אני בחורה טובה, כי תחמד, מאוד שתלטנית. אני חושבת שאני שתלטנית, אני חושבת שאני... אם את לא שתלטנית, אז מה אכפת לך? מה אכפת לך שישלטו בך? את מנסה להחליט למציאות מה שיקרה, נכון? אני מבינה שזה בלתי אפשרי, אבל בניסיונות האלה שלי, כנראה זה מה שאני עושה, כן. מה את עושה? אני מנסה להכתיב למציאות את הרצונות שלי. את כאילו יש את המציאות, ואת כאילו אומרת, תקשיבי, אני צריכה שתהיה בצורה מסוימת. לא שאני רוצה שתהיה בצורה מסוימת, אני לא מקבלת את הצורה שהיא מציעה לי מדי פעם, אוקיי? כאילו אני יכולה לקבל את זה שהיא עושה מה שהיא עושה, אבל מדי פעם כשהיא באה לי איזה שהוא ככה... כותבתי איזה בומבה, אז אני באותו רגע לא רוצה את המציאות כפישי. למה את לא רוצה את המציאות כפישי? למה? כי מה לי? כי אני סובלת, מה סובלת? את סובלת כי את לא רוצה, אל תאשימי אותה. אבל למה את לא רוצה? אני לא רוצה כי אני סובלת, אבל למה את סובלת כי את לא רוצה? נכון, כי הרצונות שלי לא תואמים למציאות. הרצונות שלי באותו רגע לא תואמים את המציאות. ולמה לא תואמים את המציאות? למה את לא רוצה את המציאות? יש מישהו שבאמת רוצה את המציאות כפי שהיא תמיד? אין אף אחד, אבל אנחנו שואלים עלייך עכשיו. גם אני לא, גם אני. אוקיי, אז בקיצור אין איזה פתרון. אין איזה פתרון. אוקיי, אז את חייבת לפחד. בסדר. אוקיי. לא רוצה לפחד. אה? לא רוצה לפחד. אני מבינה שאני צריכה, אני כאילו, אין דבר כזה לא לפחד. ברור לי שזה אין דבר כזה. רוצה לפחד פחות. כן. בשביל לפחד פחות, את פחות צריכה להתנגד למציאות. אני לא רוצה להיות בחרדה, לא אכפת לי לפחד. אני לא רוצה להרגיש להמציא לי כל מיני דמיונות שזה לא במציאות. אבל מה זה פחד? פחד זה תמיד לא משהו שקורה במציאות. אם זה קורה במציאות זה כבר לא פחד, זה סבל. מה זה פחד? אני מפחדת שיקרה.